שהרביצו את הכל, יאללה. אשר אומר לי תיכנס ובוא אלייך אני שט ומן האופק הלבן ומן הרווח הקטן שבין הנילוס והפרת מה שהיה וכבר נגמר בכל ארצנו הקטנה בשרה את מנגינה אבל איך זה קרה? מושג, זה בטח התחמן. איזה זין. אותיות כאלה זה הזמן להודות לחבר'ה שארגנו את כל כתובות האש, לשכבת י"ב, יניב צילביץ', נווה שרמן, אביב יעקבי, קל גלילי, שכבת י"א, לתום בק, דור מדר, שכבת י' שבלעדיהם כנראה שום דבר לא היה פה היום, שקד פניני, אלי קנגל, רון צילביץ', כמובן שכבת י' שעזרו פה, מעגל כהן, יואם שלו, כמו קהיר הזה. ממש לפי הדגל. שובל קובה על ההגברה כמובן, ובטח אם שכחתי מישהו אז באמת אני מצטער. איזה יפה הטרקטור. יאללה. הכל פה לבד, אני מתפספס את זה. בוא'נה, נראה לי המדרגות נשרפות, בוא'נה. אני חייב לצלם. זה, נו. אתה תשרוק את המצלמה למטה. אוי בר. בוא פורים הכל. הנה רואים שזה טרקטור. יש זמנים של טרקטור על הדשא. ברור שיש אני מאשים את פניני, יניב. הכל הדשא. זה הכל מתועד. לא, הוא מסתכל על זה מחר, תראה שהכבל נקרא, לא נראה